טוב, אז לא האמנתי שאני אעשה יום אחד את הסרטון הזה, אבל מסתבר שכן, אני עושה את הסרטון הזה. אה, האם הייתי דמות? האם אני דמות? מה זה דמות? מה זה אומר? אה, אני עכשיו אומר לכם הכל, אבל אתם צריכים להיכנס לזה, אז תקשיבו טוב, ואז תבינו את כל הסיפור במה זה דמות, ולמה הייתי דמות, ולמה עשיתי את זה. טוב, אז התחלתי בטיק טוק, אני חושב לפני שנתיים, והתחלתי לצבור הרבה מאוד עוקבים. בהתחלה הייתי מעלה סרטוני כדורגל, סיפורי כדורגל, והם ממש היו מצליחים, אבל רציתי שיכירו אותי יותר, לא את הסיפורי כדורגל על מסי ורונלדו ונאמר, אלא אותי. אז בהמשך הזמן צברתי קהל מהסרטוני כדורגל שהייתי מעלה, ולאט לאט נהיה לי כמות מכובדת של עוקבים, אני חושב 100,000, והתחלתי להעלות סרטונים שלי, וקלטתי שאנשים יותר מתחברים לסרטונים שלי מאשר סיפורי כדורגל, שהם רוצים יותר להכיר אותי. אז התחלתי להעלות סרטונים שלי, וראיתי שאין לזה כל כך הרבה חשיפה כמו סיפורי כדורגל. אז מה שעשיתי, התחלתי להעלות סרטוני כדורגל, אבל לעשות אותם יותר מעניינים, זאת אומרת, יותר מטורפים, בשביל שידברו על זה הרבה אנשים, בשביל שיהיה הרבה תיוגים ושיהיה על זה הרבה הייפ. אז התחלתי לדוגמה לבעוט לשער, ואז לצעוק, לדוגמה על העץ, או לצעוק, אני נאמבר 1, ולאבד את זה, בשביל שזה יביא ממש הרבה תגובות, ואנשים יגידו, רגע, מה, הוא משוגע, מה קורה פה, זה אמיתי, זה לא אמיתי, מה עובר עליו? זה מה שרציתי וזה מה שחיפשתי בעצם, שזה יביא את ההייפ הגדול הזה ואת הצפיות, וזה מה שקרה. והתחלתי ככה להגיע ל-200,000, 300,000 בקצב הזה, והגיע שלב שגם זה, די, נמאס לאנשים לצפות גם בזה. אז מה שהייתי עושה, הייתי מעלה הילוך, וככה בעצם הידרדרתי בסרטונים שהייתי עושה. הייתי מעלה סרטונים, אתם יודעים, של מי רוצה להיות איתי בג'קוזי, מי רוצה זה, וסרטונים שכבר באמת היו, אני יכול להגיד, מטרידים את הקהל וגורמים, פשוט גורמים לאנשים לשנוא אותך. ואני לא יכול לעצור את עצמי, כי אני כבר בפנים, אני מכור לצפיות, אני מכור ללייקים, ואני לא יכול לעצור את עצמי. זה כמו התמכרות, זה התמכרות לכל דבר בעצם, כאילו, אתה לא ישן בלילה, החלומות שלך זה התוכן למחר, ואתה כל הזמן במרדף אחרי זה, גם אם תעשה 3 מיליון צפיות ועשיתי את זה ביום אחד, אתה לא תרגיש שוואו, עשיתי את זה, אתה תרצה כבר למחרת שוב ושוב ושוב ושוב. ובסוף קרה מה שקרה, חסמו לי את המשתמש, והגעתי לאיזה 500,000 עוקבים, 430,000, וחסמו לי את זה. וכל הזמן הזה שלא הייתי בטיק טוק, הייתי בתהליך עם עצמי, והבנתי שכן, אני כן צריך לפתוח טיק טוק, וגם אם עכשיו עוקבים אחריי 35,000 עוקבים, תוך איזה פחות משבועיים, ואני מעדיף שיעקבו אחריי 35,000 עוקבים, ואני רואה שיש לי עכשיו תגובות טובות, מאשר 500,000 עוקבים, וכל הזמן היו יורדים עליי ומקללים אותי. וזהו, אני דניאל יונה, ואם הייתי דמות, כן, ברוב המקרים, האם אני צבעתי את השיער לירוק בגלל זה? לא. אני אוהב לצבוע את השיער גם כשהייתי ילד בגיל 16-17 הייתי צובע את השיער. תמיד אני אוהב לצבוע. וזה מי שאני, ואני מקווה שתכירו אותי עכשיו בטיק טוק יותר לעומק ויותר אמיתי, ואני אנסה להראות לכם כמה שאני יכול. וזהו, אני אוהב אתכם מאוד מאוד מאוד. רגע, לא סיימנו, ואני רוצה להסביר לכם לדוגמה, איך זה להיכנס לדמות ואיך אני מחוץ לדמות. עכשיו אני אכנס לדמות, שימו לב. מה קורה חברים, כאן דניאל יונה, נאמבר 1, מה איתכם? הכל טוב? נאמבר 1. הבנתם, זה דמות. אני לא מתנהג ככה. מצלמה נסגרת. אני ככה, אני רגיל, הכל סבבה. מדבר איתך, כאילו, אני לא כזה. זה מה שרציתי שתבינו ושתדעו. מה ההבדל בין דמות ללא דמות.